Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. אני יודע מה מצפים. אני באמת באמת גאה להיות פה. כולם רוצים שהכל תמיד תהיה טובה וחזקה. האתגר גדול מאוד. הולכת להיות לנו עונה בהחלט לא קלה. בסיבוב לוקח את זה. זה הקלאסיקה של הפועל תל אביב. אורץ ילך כל הדרך ועוד דנק שלו. אריאלי נערך, וזק נכנס לו. נאור מוצא את הרבר שם. איזה יופי של מהלך. עכשיו בלימונד. ראית מה היה? יוסל ויש עבירה. דאון של קאוצי. ועכשיו יותם שירת. הילדים האלה נותנים לנו המון, המון, המון תמיכה, שווים לנו נקודות, שווים הרבה. אני קורא לכולם לבוא, לעודד, לתמוך בקבוצה. ואני יודע שזה גם מה שכולם רוצים ומאמין שזה מה שיהיה. Makes me feel alive.